לגדול בידיים טובות. שלום, קוראים לי מולי, והכל היה די רגיל בחיים שלי, עד שיום אחד בחצר שלי נחתה חללית. ואני הגעתי, צומי, חבר שבא לבקר מכוכב אחר. מתחילים? מה שלומכם לאור סרטון מהיוטיוב הרשמי שלי. כבר אתם תמשיכו הופעה של מולי וצומי. היום יש הופעה מולי וצומי. מולי וצומי במוסך. מה קרה מפעם? מה קרה מפעם? ושתמשיכו המשך של הופעה של מולי וצומי. סליחה שעסקתי באמצע הופעה. אני עושה רגע פה בבית, פה בטסר. מי שהפעיל פעמון יודע מתי יוצא סרטון חדש, מתי עושה שיר חדש. אתה אפילו פעמון לעשות ב10, תתחילו להפעיל פעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מי שהפעיל פעמון יודע מתי יוצא סרטון חדש, מתי יוצא שיר חדש. אז זה הייתי אסף חיים בערבי. אז תמשיכו הופעה מולי וצומי, לכו, תמשיכו את ההופעה, תמשיך הופעה מולי וצומי. אני לא אפעיל לכם בין ההופעה הזאת, אז לכו תמשיכו, תראו הופעה, אחרי הופעה תגיבו איך ההופעה היה בשידור חי. אז היום הופעה מולי וצומי בשידור חי ביוטיוב שלי, לכו תמשיכו לראות הופעה. אז נדבר הרבה, לכו תמשיכו. אוהב אתכם, ביי. מתחילים! עוד יום נהדר התחיל במטבח, פתאום משמיים איזה בום, איזה טרח. אצלי בחצר מכוכב אחר, חייזר די נחמד שבא לבקר. ומאז צומי שואל ומולי מסביר, צומי הופך ומולי מחזיר. צומי ומולי צמד מוצלח, אך אוי מה קרה למטבח? מה קרה למטבח? אתם מוכנים להופעה של מולי וצומי?
איך קוראים לך? מאיפה הגעת? גם מי יהיה מבאר שבע? לא לבית! שלום, אני סומי, איך קוראים לך? מאיפה הגעת? מתאמן הגיע מטוקטוק! לא לבית! שלום, אני סומי, איך קוראים לך? יד, מאיפה הגעת? יד, אין באוטובוס! לא לבית! איזה כמה? איזה כמה? מה? נכון, כולכם עובדים שלנו. אנחנו עובדים מי משפט ספציפית? מי בא עם עסק גבוה? מי לא מעלה את המחיר חשוב המציאות? מי עובד במידש? כן, עובדים, תעשו את השני. כן, יש הרבה Thank you.
Mișu
יהיה לו תשומות. אני חכה, צריך לא.
Simulan
ולא רק שלא משתעממים, כל מה שאנחנו רוצים זה רק לשמוח ולרקוד. לשמוח ולרקוד אלוהים. אז בבקשה, אתה יודע איך עושים לשמוח ולרקוד? פשוט שמים קצת מוזיקה! שימי לצורי, ככה מפגינים לעוגה. ולא משתעממים בכלל, בבקשה. שיר עושה לשמוח ולרקוד. לשמוח ולרקוד? לשמוח ולרקוד. יש לי שיר, אז למה לחכות? למה לחכות? לשמוח ולרקוד. שיר עושה לי כל הנשמה, כל הנשמה, כל הנשמה. יש לי שירה, יש לי שירה, יש לי שירה, יש לי שירה. את כולנו משגע, מתרגש ומשגע. אז תגידו לי, זה תראה מה זה, היא ממש נחצה.
שלום את הפעמון הזה, זה אומר שהעוגה שלנו מוכנה, אני אשים את הזקן לתיקון ואני אדמון את העוגה. אתה עכשיו בזה! וואי, אני לא מאמין. גם חשבתי לשקט, וגם כזה שמתי אותו. יום, אני חושבת שהוא תורתי את חבר שלי. ואני מרגיש, אני לא חושבת. ילדים, אתם יכולים לעזור לי? כל הילדים תביאו את גופה למעלה. ותשאירו רק כזה. אפשר לזרת שלכם תזכירי, ובקש לי מוסיפה. אולי הוא יסלח לי ואולי הוא תלוי. וואי, צורי, תראה איזה עוגה מהממת יצא לנו, תראו מה זה, אתה לא סתם אני מתחיל לחכות, אתה יצא יפה. מה זה? למה כל הילדים בעצם בערבים צורי? מנסים לעזור לי. לעזור לך? לעזור לך במה? מבקש משהו. אתה רוצה לבקש? סליחה. סליחה? סליחה ממני? קראתי לך את הז'קט וגם אחרי זה השארתי אותך. אני יודע שאתה עושה פה חבר שלי, ואני מקבל את זה. מה? צורי, זה מה שאתה חושב, מה פתאום? אני בכלל לא הייתי כזה לבקש ממך סליחה. ממני? כן, נכון, רצית למדוד את הז'קט? ואני לא הסכמתי שתמדוד אותו, וזה היה לא חברי אצלי. אני לא רוצה לבקש ממך סליחה. מולי, אתה עדיין חבר שלי? מה איזו שאלה? ילדים בואו תעזרו לי עכשיו איתנו הכי חזק שאפשר כן. נכון שאמרנו שבמסיבות שהיו שלי לעובדים נקודים? נכון שאמרנו שבמסיבות מקבלים מתנות? צורי, אתה יודע מה המתנה הכי גדולה שלי עבר במסיבה הזאת? אתה החבר הכי טוב שלי! מולי, אני רציתי להגיד את זה אותו דבר. אתה גם החבר הכי טוב שלי. אתה יודע מה? לא ביחד נגיד שזה שירה בלכות, אבל אני אומר שזה שירה בלכות בבאר שבע. כדי שנזכות בוא נעשה מסיבה. אנחנו נעשה גם מסיבה. אבל עכשיו אנחנו נחבר חברים חדשים. טוב. מוכן לזה? כן. מולי, אני אוהב אותך. מה אתה אוהב לי? גובה. תכונות אופי. רגעים של עצוב, רגעים של נחמד, יש לך חבר, ורק אתה יודע, רק אתה רואה, ורק אתה שומע. תכונות אופי! זה נכון, חבר שלי? יש לך חבר, מתוך חלום, מכל החלום הוא בא, ומנוער. והמחשבות מביאים קשר, כותב את השמחה עמוק בלב. יש לך חבר, הוא לא רק שלך. בואו נחבר את כל החברים החדשים שלנו! שלום לכולם! שלום! שלום לחברים! שלום לכולם! וואו, צומי, כמה חברים... רגע, אתה יודע מה זה אומר? צומי! חבר שלי? עכשיו אחרי שהתלבשנו, והתקשטנו, והשלמנו, ויש לנו גם רגישותי, כל מה שנשאר לנו זה רק לעשות מסיבה באמת, ילדים רוצים לעשות את המסיבה אמיתית? רוצים לעשות את
ולאחר לנו שיהיה קיץ באמת כמה שיותר שקט ועם בשורות טובות ושהחיילים שלנו יחזרו הביתה בשלום וכמובן למעשים מהחיילים של הקבוצה. אוהבים אתכם בנושא, תודה רבה. בוא נגיד שלום לכל. זה מולי וסומי. נכון. זה חברים שלנו. אוהבים אתכם. חברים אוהבים אתכם. באר שבע, שיהיה לכם רק כיף בחיים. ביי. הופ, לגדול בידיים טובות. שלום, קוראים לי מולי, והכל היה די רגיל בחיים שלי, עד שיום אחד בחצר שלי נחתה חללית. ואני הגעתי, צומי, חבר שבא לבקר מכוכב אחר. מתחילים? מתחילים! עוד יום נהדר התחיל במטבח, פתאום משמיים איזה בום, איזה טראח. אצלי בחצר מכוכב אחר, חייזר די נחמד שבא לבקר. ומאז צומי שואל, ומולי מסביר, צומי הופך, ומולי מחזיר. צומי ומולי